בבוקר 23 ביוני לפני כחצי שנה, סמך עובד חקלאות מתאילנד מתעורר בבית החולים ברזילאי ולא מבין איך הגיע לשם. כשהוא שואל את הסובבים, הם מספרים לו שנמצא זרוק בתחנת דלק, מגולגל בסדין ובלי הכרה. אחרי שהתאושש הוא סיפר בתצהיר שהוא עובר למשטרת ישראל, איך נפצע במתחם מגורים מאולתר, איבד את ההכרה ולטענתו הופקר על ידי המעסיק שלו. נפלתי את כל הקומה למטה, מאותו רגע איני זוכר כלום. התעוררתי למחרת בבית החולים, לא יכולתי להבין מה קרה לי כי איני דובר עברית. למחרת הגיעה עובדת שגרירות תאילנד וסיפרה לי שמצאו אותי זרוק בתחנת דלק בלי הכרה. סבלתי מכאבים עזים ועברתי ניתוח בעמוד השדרה. יממה אחרי פרסום תחקיר BBC על תנאי המחיה והעבודה הקשים של עובדי החקלאות מתאילנד בישראל. ביקשנו מהעובדים עצמם לתעד בעבורנו את החיים שלהם בשוליים של ישראל. כאן באוטובוס הישן הזה ישנים, אוכלים ומתקלחים עובדי חקלאות מדרום הארץ. ואלו כבר המגורים המשודרגים, פחון מאולתר שהקים עבורם המעסיק. ים נאו טאו און גבו מי קאב נאו נאו ים חואן גבו חואן קאב קאב בנג לוט קאב סנג שי אם מאו קאב ני נה קאב מונג נאן גדאי קאב. העובדים חיים בתנאים מאוד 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 קשים. יש שישה אנשים בתוך חדר של 2 מטר על 3 מטר. אין הפרדה בין המיטות. התנאים הסניטריים מזעזעים. על פי נתוני רשות האוכלוסין, בישראל ישנם כ-23,000 עובדי חקלאות מתאילנד. רבים מהם נחשפים יום יום לחומרי הדברה מסוכנים בלא מיגון תקני. כאן בסרטון הזה נראה עובד מרסס חומר רעיל בחממה, כאשר שאר העובדים ממשיכים בעבודתם ללא מסכות מגן תקניות. והתמונות האלה הן כבר תמונות ששלח לנו עובד שסובל מפצעים כרוניים על האור, תוצאה של חשיפה מוגברת לטענתו לחומרי הדברה. רובם המכריע של העובדים לא מדברים אפילו אנגלית, מה שמאפשר למעסיקים לנצל אותם. התחקיר הוא מגמתי, רוב העובדים, רובם ככולם, מקבלים תנאים מאוד טובים אצל המעסיקים שלהם, גם במגורים וגם בפרנסה. פינון תאילנד, יא יא מאה דה קאפ פרטט ישראל. כל לבאק เลย นี่ก็ที่นอนอีกที่นึงครับนายจ้างก็คือจังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้านล่ะครับเป่าอยู่เบิดเมื่อ על פי התחקיר של רשת BBC 170 עובדים מתאילנד מתו ב6 השנים האחרונות במהלך העבודתם בישראל. เขาถึงบ้านแล้วเขาจะไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องห่วงใครห่วงพ่อก็ไม่ต้องห่วงห่วงพี่ก็ไม่ต้องห่วงให้เขาไปอย่างสบายזוהי אינה חשיפה ראשונה של הנתונים הללו. במקרים רבים מדובר על מוות לילי פתאומי של עובדים צעירים ובריאים. רק מקצת מקרי המוות נחקרו, לכן עד היום ברשויות בישראל לא יודעים לומר אם יש קשר בין תנאי העבודה ובין אותם מקרי מוות. תחקיר רשת BBC שנמשך יותר משנה ב-50 מושבים, קיבוצים ומשקים חקלאיים, חושף את העוול שהרשויות והארגונים בארץ מכירים היטב, אבל בוחרים שוב ושוב להתעלם ממנו. אם לא החשיפה הבינלאומית, אולי המקרה המזעזע של סמך שהופקר לאחר שנפצע על ידי מעסיקו, יעורר אצלנו את האמפתיה.